נמצאים במשק צוריאל, חוות צוריאל, מתארגנים ליציאה. אם נמשוך איזה שעה וחצי, שעה וחצי אולי כיוון השעתיים הליכה, עד שנגיע, חבר'ה, רק שנייה, מישהו היה פה בעבר, אז אני, לפי השקט, אז יש פה מקצוענים, כן? אבל לפי השקט, אני באמת חושב שהאזור הזה, כמו בכללי האזורים שאנחנו מסתובבים בהם, אזור שהפער בין כמה שהם יפים ומיוחדים לבין כמה שהם מוכרים, הוא פער באמת עצום. חבל שתצלם, זה, אני לא נערכתי, עוד יעלו את זה ליוטיוב. בקיצור, אז אנחנו נמצאים בחירבת ג'בריס. חירבת ג'בריס נמצאת, נעשה סקג עד כמה שאפשר מאיפה שאנחנו יכולים. מה שאנחנו רואים מעלינו זה רס אל בד. משמאל שלו אתם רואים הר עם עצים על קו גובה. מצליחים? איפה שעכשיו חנוך עם החולצה הכחולה נמצא? אז חנוך, קח קצת ימינה. איפה שהבחור עם החולצה הכתומה נמצא, מעליו אתם רואים עצים על קו גובה, זה רס רמלי, רס אל בד, אז שנייה, רס אל בד, רס רמלי, משמאל יש לנו פה נחל שיורד עד לאזור רותם שממנו יצאנו. אנחנו יצאנו מהחווה של צוריאל שנמצאת בין מחולה לגבעת סלית, שזה תגיד, לא יודע, 3 קילומטר מרותם. הם מצפון אלינו, הם מחולה, לא שדמות, מחולה, שדמות יותר דרומית. אם מסתכלים עכשיו צפונה, סגור, אם מסתכלים עכשיו צפונה, אתם יכולים לראות שם רכס, יש רכס שנמצא מצפון לנו, בעצם תוחם לנו שלוחה שיורדת מזרח מערב, יורדת שלוחה מצפון אלינו, זה השלוחה שתוחמת את רס אל בד. מאחוריה, בעצם אחרי השלוחה הזאת, יש את הירידה לבקעת בזק, שבה אנחנו נטייל בטיול הבא, ג'בל אבזיק. אם אתם מסתכלים מאחורי השלוחה, אתם יכולים לראות עוד כיפה, איפה שהכלב הזה נמצא, שר מאחוריו, אתם רואים? אז זה בעצם כזה סוג של אופק, זה ערק אל חמם, מצוק היונים, שהוא נמצא מעל נחל בזק, כאילו תוחמת נחל בזק מדרום. ואחריו, אם אפשר, אם אתם מצליחים לראות רכס שיש לו איזשהו פס לבן כזה בצד ימין של ההר, בסדר? זה הר מלכישוע, והפס הזה שאתם רואים זה עבודות להקמת מיטל, תודה, יישוב, עבודות שאותי ממש מבאסות, כי אני לא מבין למה צריך לתפוס את כל הרכס ראש של ההר היפה הזה של שאנשים יביא לו תמנוף. קיצור, אז בעצם, אז זה בעצם סוגר לנו את גלבוע, ערק אל חמם, ערק אל חמם הוא בעצם חלק מהרבזק שבוא נטייל בפעם הבאה, רס אל בד שאנחנו נמצאים בו עכשיו. אם מסתכלים, מי שמצליח לראות כאן למטה, אז אפשר לראות את הגבעות שסביב רותם, את מסקיות כבר לא רואים, ומי שראה רכס גדול במהלך הטיול, רכס שהיה נמצא מדרום אלינו, ואנחנו נראה אותו יפה מאוד, אנחנו נעשה עוד סקג, אז פה נקצר. היה אפשר לראות אותו יפה מאוד במהלך הדרך, ואנחנו עוד נראה אותו כשנגיע ללמעלה. זה רכס גדיר שתוחם אותנו מדרום. עוד פעם, זה אנחנו ברכס האחד לפני האחרון, מתוך ארבעת הרכסים של כמר פרע. עכשיו, אם אני ניגש פה לעניין, חירבת ג'בריס, חירבה ממש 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 מפותחת. אני לא יודע מה יותר, מפותחת או שמורה. אפשר לראות פה קשתות וסוג של מערות תת-קרקעיות כאלה
גרים בהם אנשים. מי שגר פה זה חמולת פוקה מתייסיר, דיברנו על תייסיר בטיול הקודם בגדיר. תייסיר בעצם נמצאת מאחורי הרס אלבד, לכיוון צפון קצת. כשאני ניגש לדבר עם האנשים האלה, ומכאן אנחנו ניכנס טיפה, ניכנס לדבר על המקום, לפני זה, יש פה, יש מעט, מעט מאוד מידע על, על המקום. יודעים שזה חיר בחורבה רב תקופתית, אנחנו יודעים לראות פה הם חרסים, בעיקר מממלוכת ביזנטית, אנחנו יודעים לראות מבצר מעל הכיפה שהגענו אליה מצפון, ואנחנו, האמת שאני לא יודע אפילו מה המקור של זה, אבל שקאוקג'י יושב פה בשנת 48, אבל אולי, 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 במהלך, במהלך הקרב על טיר הצבי, אני לא יודע למה לשייך את, את המידע הזה. אם אני יורד טיפה, כשאני באתי לדבר פה לפני כמה חודשים עם החבר'ה, עם החבר'ה ב, ב, שיושבים פה, הרועי בקר, הם נמצאים באיזה מין כזה בית קטן מדרום אלינו, מוזמנים אחר כך לראות, זה מגניב. אז שאלתי אותם, מה זה המקום הזה? אז הם אמרו לי, זה עיזבה. הם, מישהו פה מכיר את הביטוי עיזבה? אז עיזבה, הם, זה נובע, מי פה אמר עזוב? אז כן, זה יכול להיות עזובה ונידחה כזאת, איזשהו מקום עזוב. פירוש שני, הם, לעיזבה, כן, מה הוא עושה כשהוא רואה צון? עיזבה זה מקום שאתה יוצא בו לראות צון. ולכן אמר לי פעם בדואי במדבר יהודה, זה מהמילה עישב. זה לא עיזבה, כמו עם זין, זה עם שין. אז זה עישבה, כי למה יוצאים אליה? בדיוק, לראות את הצון. עכשיו, כשאנחנו, אז אנחנו, זה עיזבה קלאסית, כן? יוצאים גדרות צון נעשה לציוננו, ראיתם פה את הגדרות צון פה בדרך, זה אזור שהוא מדברי, ספר מדברי, וזה אזור שהוא, יש לו מוטיבים מיוחדים, הוא קלאסי לראייה, ולכן מתפתחים בו עיזבות כמו, כמו הכפריר הזה, חיר בג'אבריס. כשאנחנו מסתכלים עוד, עוד ממד כדי להבין מה קורה פה בתא השטח הזה, אנחנו יצאנו לדרך בחווה של צוריאל, מבחינת צומח, איפה היינו? מאוד מאוד מדברי, נכון? מדברי, סודני, הכי, הכי ארדקור שאפשר. מצפון לחווה של צוריאל היה אפשר לראות שתי כפרים, עין אל בדה וברדלה. הכפרים הבאים שאנחנו יכולים לראות אותם מכיוון, מכיוון דרום או דרום מערב אלינו, וזה חופף לאורך כל הבקעה, זה תייסיר וטובס. זאת אומרת, יש כאן איזה 20 קילומטר של, של גאפ. 20 קילומטר של פער בערך, כן? זה לא מספר מדויק. מהאזור המדברי שנמצא בביקה, שהוא עם מעט מאוד גשם, ולכן המקומות היחידים שאפשר לחיות לידו זה במעיינות, ולכן היישובים שאנחנו מוצאים בביקה, מה הם? אנחנו מוצאים את עין אל בעדה, המעיין הלבן, את ברדלה שגם יש מעיינות, אנחנו מוצאים את, את עוג'ה, אנחנו מוצאים את יריחו, נכון? אנחנו מוצאים את פסאיל, כל המקומות האלה זה מקומות שהם סביב מה? כן, אז אנחנו מדברים על אזור שהוא מדבר, ויש בו נאות מדבר. החמם הוא למטה, והמים שלו הם הרבה הרבה פחות טובים, אנחנו ניגע בזה למעלה שנדבר בהדרכה הגיאולוגית. אבל, ולמעלה כשאנחנו, ואם אנחנו נטפס במעלה הרכס, ודיברתי על זה בהדרכה של, של הר תמון, אם אנחנו נטפסים במעלה הרכס, לדוגמה, הם, מפצאל לכיוון קידה, אז יש לי איזשהו מרחב של ירידת לולה שאי אפשר לגדל בו שום דבר, עד שאני מגיע לאזור של קידה, סלש דומה, סלש את יסיר, כל הקווים שהם בעצם קו הרכס המזרחי לפני הנפילה הגדולה לבקעה. הכפרים האלה הם הכפרים הראשונים שבהם אני מגיע לגובה מספיק גבוה כדי שאני מקבל 600, 500, 600, 700 מיליליטר גשם בשנה. מגובה כזה מה אני יכול לעשות? לגדל זיתים, וכשאני מגדל זיתים ואוגר מים בבורות, אני יכול לקיים התיישבות קבע שהיא... שהיא לא תלויה במעיין. כשאני יורד למטה, לאזור שאין לי גשם, למה אני מחויב, כמו שאמרנו, למעיינות, לנאות מדבר, למעשה. ולכן הרווח הזה באמצע, זה אזור ספר המדבר, ספר מדבר שומרון, שבו אנחנו נמצאים עכשיו, ויש בו מוטיבים מאוד מיוחדים. יכול להיות בו רק, יכול להיות בו רק רועי צאן, ולכן זה אזור שהוא פנוי. לכן גם יגאל אלון, כשהוא רוצה, דיברת על זה בדרכה בתמון, אני חוזר מי שמקשיב פעם שנייה, אמו הסליחה. לכן כשיגאל אלון, הוא רואה שכובשים את, את הגדה המערבית, הוא אומר, אני רוצה מקסימום שטח, מינימום אוכלוסייה. הוא יוזם את כביש אלון, אתם מכירים את כביש אלון?
שעובר בדיוק, הוא ניתח את המדרגת הביניים הזאת, המדרגה שהיא ממזרח לכפרים, כפרי הקבע, והיא תופסת את הביקה, מה שרבין קרא לה, בפירושה הנרחב. זאת אומרת, כמה שאפשר יותר בביקה, יותר מערבה. זאת אומרת, הביקה, אם אתם מבינים את ציר אלון, אז הוא עובר מתחת לכפר מליק, הוא עובר ממזרח לטייבה, והוא עובר ממזרח למוחמס, ויגאל אלון, שהוא גם שר החקלאות, אז הוא היה אלוף בצהל. מה הוא אומר? אני הבאתי ציר כי אני שר החקלאות, ועכשיו בתור קצין לשעבר ומי שיודע להניע את כל המערכת הזאת, מה אני מקים? מאחזויות גבול, מאחזויות נחל. אז יש לנו את כוכב השחר, וגם יוצא במחולה בעילולה אחת גדולה. מכירים את השיר? אבל זה, כל האחזויות האלה הן מאחזויות גבול. כשהגבול לאנו, לכיוון מערב, זאת אומרת הבקעה בידי הישראלים, הגדה המערבית מכביש אלון מערבה בידי הירדנים, בעיני תוכנית אלון, כביש שיוצא מצומת רימונים, מכירים צומת רימונים? ליד כוכב השחר, איפה אמונה? תודה. אז מדרום לכוכב השחר, צומת רימונים, יש כביש טריק אבו ג'ורג', כביש שהיה, כביש אפר די מאפן, עד היום הוא ממש מאפן, דרך מאוד קשה, ושם משקיעים המון המון כסף בלסלול כביש מאוד טוב, שמה יחבר? את רמלה תחת השלטון הירדני, דרך כביש שעובר בשטח ישראלי, עוד פעם בעיני תוכנית אלון, חוצה בגשר אלנבי את הירדן, ומחבר אותה לאמן. מבינים את התוכנית? היא נובעת מתנאי השטח. עכשיו, שאנחנו מסתכלים, עוד פעם? עכשיו, התוכנית הזאת שהיא נובעת מפני השטח, היא כמוה גם האויב, האשף בירדן, לפני ספטמבר השחור, מתחיל לייצא מתקפות לתוך שטח ישראל. כשאשף מייצא מתקפות מירדן, שם הוא יושב, בסיס התמיכה של האוכלוסייה הפלסטינית במחנות פליטים בירדן, שהוא מייצא מתקפות לישראל, לאן הוא מייצא? לאלון מורה? עוד לא הייתה. לאן הוא ייצא? לרימונים? גם עוד לא הייתה. הוא מייצא לבית שאן, הוא מייצא התקפות לפתח תקווה ולתל אביב, כי שם העורף. עכשיו, מבחינת מחבלים, אם תיכנסו לראש של מחבל שיושב במחנה פליטים זרקה מצפון לאמן, והוא שואל את עצמו, איך אני מגיע לייצא פיגוע באומלה בסל מוחתלה, בפתח תקווה הכבושה, מה הוא צריך לעשות? הוא צריך לחצות את הירדן. אתגר ראשון אפשרי? הוא צריך לחצות את המרחב הלא מאוכלס הזה שאמרנו שלמה הוא לא מאוכלס, כי אין פה מספיק, כי יש שם וכבר אין מעיינות, נכון? כל המרחב הספר שאנחנו נמצאים פה עכשיו, ברגע שהוא הגיע לכפר הראשון, הכוונה הכי מזרחי בכפרי הרכס, הוא מבחינתו הפיגוע כבר יצא. למה? כי משם הוא לוקח אוטובוס או טרם, פה בן דוד שלו לוקח אותו לרס אל העין, ומשם הוא יורד לפתח תקווה, נכון? אין גדר משמעותית בין ישראל לבין הגדה, ולכן ברגע שחציתי את ספר המדבר, אני כבר יכול ליוצא את הפיגוע. ולכן ממילא כשרפול מתמנה פה לאלוף הפיקוד, וגנדי, הם רפול מתמנה למחת הביקה, וגנדי אלוף הפיקוד, הם מקימים יחידה שהתפקיד שלה מה לעשות? לעשות מרדפים. תול המרדף אומר, יש לי 20 קילומטר איך? גם, נכון. אז תול המרדף אומר, יש לי 20 קילומטר לעצור את הפיגוע. ברגע שהוא מגיע לתוך האוכלוסייה, עוד אין לי שבק חזק, עוד אין לי אמצעים מודיעינים לעקוב אחריו, הרבה הרבה יותר מסובך. יש לי 20 קילומטר לנהל מרדף. ולכן, יש שביל תשטוש, ברגע שמזוהה חצייה בלילה, עם בוקר יש פתיחת ציר, כולנו מכירים, בודקים את השביל תשטוש, אם רואים עקבות, מתחילים מרדף. רואים שהמרדף, שהמחבלים חצו, לדוגמה, פה מתחתנו. מול רותם, אז המרדף מתרכז בנחלים שמול רותם, מסוקרים, לוקחים חוליות של חיילים, לאן? לראשי הערים, כדי לחסום את היכולת שלהם לחבור לכפרים. פה משמאל שלנו, בינואר 70, אתם יכולים לראות פה את העצים על קו רכס, מתחתיו בוואדי יש אנדרטה, נהרגו שם שלושה לוחמים של סיירת חרוב. למה? כאילו, הם נהרגו, השם ייקום דמם, במוסרם את נפשם למנוע פיגועים. אבל כל ההתקלויות, חלק נכבד מאוד מההתקלויות של המרדפים, קורים על ראשי הערים רגע לפני שהם מתחברים לכפרים. תסתכלו, אם אתם מכירים את צומת גיטית, אתם מכירים את מרדף המערה, כמובן כולם, אז מרדף המערה, איפה הוא נמצא, באיזה מרחק ממג'דל בני פאדל? תגיד קילומטר?
שאתה מסתכל על המרדף בנחל ארוגות, ארוגות אני אומר, בוואדי קל, תודה רבה. כמה הוא נמצא ממוחמס? גם, אתה מדבר על 2.3 קילומטר. לכן אם זיהיתי את החצייה בבוקר, יש לי עכשיו מסוקים שלוקחים אותי לנקודה רגע אחד לפני החבירה שלהם לכפרים, לפני שהפיגוע מגיע לבסיס התמיכה שלו בגדה, ומשם כבר יוצא לשטח ישראל. אז אלה שתי, שנייה, אלה שתי, בעצם אפשר לראות שהשטח מכתיב, הוא מכתיב מציאות אנושית. המציאות האנושית מכתיבה תוכנית מדינית, היא מכתיבה דפוס פעולה של מחבלים. אנחנו, שאנחנו מסתכלים על זה בעיניים, אנחנו יכולים לראות, חברת חרוב, אנחנו התחלנו מצומח סודני לגמרי, ואנחנו נמצאים עכשיו בצומח שהוא כמעט ים תיכוני, חברת חרוב אלה. אם אני מתחבר לסיפור הזה, יואל אוליצור, איפה וילנר? הוא שלח להעמית את המייל? אז הוא שלח, אתם מכירים את יואל אוליצור, הוא חוקר, הוא פילולוג וחוקר תנ"ך, ומדריך בבית ספר שדה אופרה, ואיש מאוד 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 רציני, וגם פתוח לכל מי שצריך. אז אני גם נעזרתי בו, ועמית שאל אותו על רס אלבד, מה משמעות השם. אז מה שיואל אומר, זה לא רס אלבד כמו שכתבנו לכם עם א', זה רס אלבד, ובד זה, אתם מכירים בית בד? מאותה מילה. אגב, זה מתחבר לכל האזור של השומרון, כן? יש לנו שם את עצירה, ועצירה שהיא עוצרת את השמן, כן? עוד כפרים שמבטאים את התכונה הזאת של השומרון, שהסברנו למה היא, כי יש שם מספיק גשם כבר כדי לעשות יישובים שמתבססים על כלכלת שמן ועל זיתים. אז כשאנחנו יוצאים מלמטה, מהמדבר הזה ללמטה, מעין אלבדה, מהמעיין המזרחי התחתון שקולט אליו את המים, וזה נעת המדבר, אנחנו מטפסים דרך כל המרחב הזה, מי צומח שהוא מדברי לחלוטין. עכשיו אנחנו נמצאים מתחת לאלה ולחרובים ולאלות, צומח ים תיכוני לחלוטין. כשאנחנו נגיע לרס אלבד, אנחנו נראה לפנינו את הארץ הנושבת. ואנחנו עושים את המסע הזה של שכל מי שהוא נמצא בספר, כמו דוד שהוא רואה את צאן אביו אחר המדבר, מדבר זה מהמילה דבר, אתם מכירים את זה? אז מדבר, אנחנו נמצאים עכשיו במדבר שומרון, למה זה מדבר? כי אין כאן עשבים בכלל. זה מדבר, השורש שלו בערבית זה דבר, כמו צאן. אתם מכירים את הביטוי ידבר עמים תחתנו ולאומים תחת רגלנו? אז ידבר, אפשר לשיר, יש כאלה ש... קיצור, אפשר להבין את זה בביטו, במובן של כמו שהם מדבירים מזיקים, חס וחלילה. אבל ידבר עמים זה כמו הם דברם של ישראל, דברם זה רועם, מנהיגם. אגב, הרבה מעיינות, אנחנו נהיה בטיול, עוד שתי טיולים. אנחנו נהיה באלון מורה, בעין דבר, שהוא משמר את המילה הזאת, שבאים להשקוט בו את הצון. יש הרבה מקומות, מעיינות, שהשם שלהם זה עין דבר או עין דבר. למה? כי זה מבטא את הצון. אז המדבר זה המקום שבו רואים את הצון. הוא עוד לא היישוב, הוא החצר האחורית שלו. ולכן יש בו עזבה שהוא עזוב, ואולי עשב, יש בו הרבה התרחשויות, הוא תמיד במרחב הזה של בין השמן לבין הצון. נעלים פה הרבה הרבה חיכוכים מעניינים, זה אינו כבר נושא להדרכות מדבר יותר מעמיקות, אבל זה המקום שלנו. אנחנו מעד כאן. אנחנו מפה הם... כן. יושבים פה בכפר ביזנטי ענק. נכון. אז איך זה מסתדר עם זה שהמעיינות הם למטה בביקה או בהר, וכל המרחב הזה ריק מערבים בדרך אלון, איך זה שכאן הביזנטי מציבו תמונות כזה במקום? אני אגיד תשובה שאני לא, אני לא דוקטור, אבל כשאני מסתכל לדוגמה על שיבטה, אם אתה ראית, יש שם חפירות של כפר ביזנטי ענקי. אתה שואל את עצמך מה הייתי שם לא מזמן, שאלתי את החבר'ה שחופרים שם איזושהי בריכת מים מטורפת. מי שמכיר שיבטה, זה נמצא מדרום לצאלים, הרבה מדרום לצאלים, זה מדבר. אז הם חופרים שם עיר ביזנטית מאוד משמעותית, וראיתי שם בריכת מים, שאלתי את החבר'ה, תגידו, איך נגמו פה מים, מה הייתה הכלכלה שכל המקום הזה התבסס? אז אמרו לי, תשמע, פה היה חקלאות גפנים, היה פה יין, זה עיר מסחר, והיה פה הרבה הרבה יין שיצא דרך נמל עזה. טוב, אבל איך זה יכול להיות אנחנו במדבר? בתקופה ביזנטית אנחנו יודעים להגיד שיש לנו הרבה הרבה יותר גשם. גם פה, גם בשבטה. אנחנו יודעים להגיד את זה לפי אחוז פחמן שמוצאים בקרחונים, אנחנו יודעים להגיד את זה לפי ארכיון כזה של טבעות עצים, שלא יודע אם מגיעים עד ביזנטית, אבל יודעים להצביע על מחזורים.
אז אנחנו יודעים להגיד שבתקופה ביזנטית יש בכל האזור הזה של מזרח תיכון הרבה הרבה יותר גשם. אני חושב שזה בא לידי ביטוי גם כאן. נכון. בעיקר ביזנטית ממלוקית. נכון. אני מתלבט אם זה בורות מים כבורות או שזה מערות לבקר. למערות לבקר וצון. יש גם בורות? בסדר גמור. יש אחד משופץ. מדהים. אז אני כשאני רואה את זה אני שומע את גדעון חובט חיטים בגת, כן? המקום הזה של שיש לך סלע שהוא קצת מנורנר מה שנקרא, שהוא קצת נרי, הוא קצת קשה מבחוץ ועדיין אפשר לחפור אותו מבפנים, זה דבר שהוא קלאסי לשוכני מערות, כן? אתה מכניס לשם את הצון כמה שיותר מהר ואתה חופר, יכול להיות שיש רב שימושיות לבורות כאלה ומרחבים תת-קרקעיים כאלה. יש שם מערה עם מדרגות כזה. מדהים. נשמע תענוג. עד הסכם וואי בעצם. וגולני היו בבאר. נכון, נכון. אז יש לך הסבר למה אין פה עצים? למה? אין עצים? אין עצים כי יש פה פרות. פרות אוכלות גם מעוצה. גם כסטוף. אני מניח ש... מה זאת אומרת? תראה, עד חוק העז השחורה, אתה מכיר את חוק העז השחורה? כנסת ישראל חוקקה בשנת 52 חוק העז השחורה. חוק העז השחורה אומר שאסור להחזיק עדרים של עיזים שחורות. אני ראיתי תמונה של הר מירון, אז קראו לו ג'רמק, לפני חוק העז השחורה. הוא די דומה לתחסית שאתה רואה פה. קצת אלות, קצת אלונים מדי פעם. ברגע שהלחץ ראייה משתנה, כן? אז לקחו פשוט את העיזים השחורות מהכפרים הדרוזים והערבים שראו שם ולא אפשרו את זה. אז הצמחייה עולה. אז בקר ועז שחורה הוא באמת מברה מאוד מאוד משמעותי. מה זה? יכול להיות, אני לא יודע. אבל זה באמת אפשר לראות שאנחנו בקצה של התפוסה של חול ראש ים תיכוני, יש פה עבודה מאוד משמעותית של, אני ראיתי כל הדרך, כן, גללים של בקר ושל צאן. יש פה חבר'ה שאני מניח שהם לא טומנים את ידם כשקר להם מלכרות את מה שצריך, ועדיין צומח פה חורש משמעותי. אני נדע מאיזה דרך קצרה יחסית הלכנו ברגל ואיזה שינוי משמעותי היה בתחסית. טוב, אלה הדברים. בהרמת יד, אולי רק כדי שיהיה לנו אינדיקציה, מישהו רוצה לעשות את הדרך חזור ולא לעשות את הדרך המלאה? שירים את ידו. אני מבין שאין לנו. אם בכל זאת מישהו רוצה, אני מרגיש שכוחותיו לא יעמדו לו, הוא רוצה משהו יותר עדין, מוזמן לנתנאל וינר, נמצא פה מאחורינו עם החולצה האפורה. זה בית בד ים בממל, זה בית בד לענפים. כאן שרואה את זה גם.
גם השימוש הוא גם לזה. ואחרי זה שמים אותה, לא, אחרי זה שמים אותה באקלים, ויש תוספת קטע שלה. לא, זה הזיתים. זה הזיתים. זה הזיתים, סליחה, זיתים. זה בית בד. זה ים וממל של זיתים. זיתים? זה קמח, זה קטנים. זה כל כך גדול, כי אתה צריך לפרוק. זה צלבנית, אבל מה שאנחנו רואים לפנינו, ממלוקי, תשמעו, באמת אחת המרשימות, כאילו, אין לתאר, כאילו, זה פירות, לא יודע איפה עוד יש, כאילו, אפילו אני חושב שכוכב הרוחות, מבחינת ההסתברות שלה, בלי חפירה, לא הייתה במצב כזה, באמת, פשוט תבואו לפה כמה שיותר. רק טיפה לחדד את הנקודה שדיברתי עליה למעלה. אנחנו נמצאים עכשיו על הכביש שעובר בין מחולה ועולה לכיוון עמק דותן. אנחנו צריכים, כשאנחנו ניגשים לזה בכלל, אנחנו צריכים להבין, אנחנו רואים מצודה, אנחנו שואלים את עצמנו על מה היא באה לשמור, כן? כמו שאני רואה בית עם מצלמות, אני אומר בונה, למי שיש פה כספת, אז אנחנו צריכים, אז מצודה היא בדרך כלל שומרת על הדרכים. יש דרך משמעותית שאני רוצה לשלוט בה, אני אבנה עליה מצודה. בצבא זה נקרא ממחת, מכירים את המונח? איפה שיש לי מעבר חובה או שטח השמדה שאני רוצה לשלוט עליו, אני אבנה עליו מבנה שמאפשר לי את התשתית לשליטה הזאת. אנחנו צריכים להבין שהדרך מגלעד, אחת הדרכים, דרכי המשנה שמחברות את הגלעד עם דרך החוף, עם העמקים ועם השומרון, עוברת פה. בטיול הקודם דיברנו על הדרך, סליחה, בטיול לתמון, דיברנו על הדרך המשמעותית ביותר שעוברת יורדת מגלעד, עוברת על בסיס נחל יבוק, עוברת בשפך נחל יבוק במעבר דמיה, אדם העיר השם מצד סורטן, מכירים אותה? דרך מבוא השמש. דרך מבוא השמש מעולה, עולה בנחל פרצה, ומשם מתחברת לשכם, משם ברצותך אתה על דרך ההר, ברצותך אתה מסמיל, ואתה מגיע לדרך הים. אתם, אם שמעתם נכון, אם אני רוצה לרדת מדרך המלך, כן, שמובילה מדמשק למכה, כן, ואני רוצה בעצם דרך רוחב שתחבר לי את ציר צפון דרום דרך המלך שעובר בהרי גלעד, ציר ולשתי צירי הדרום צפון המקבילים דרך הים ודרך ההר, אני צריך דרכי רוחב כמו שהסברנו. כדי לעבור, שדרך רוחב תצליח, מה היא חייבת? היא צריכה להיות נוחה, היא צריכה לעבור באיזשהו נחל נוח, והמשתנה המשמעותי ביותר פה, היא צריכה לאפשר לי מעבר כדי לחצות את הנהר. איזה נהר? נהר הירדן, פעם זה היה דבר נורא מורכב. עכשיו שיש לי את המושג, חבר'ה, בבקשה. אל תבוא אליי. אני מדבר שנייה, אז בבקשה. אם אתם מבינים, שאני רוצה לחצות את הנחל, אני צריך לעבור אותו במשהו שהוא נקרא מעברות, נכון? שאנשי, תעזרו לי, גלעד, תופסים את מעברות הירדן ושואלים, אמור נשיבולת, נכון?
ויאמר סיבולת, אפרתי אתה, והם שוחטים אותו, נכון? את מה הם תופסים? קשרים? מה זה מעברות? מעברות זה שפכי נחל, שהנחל מסיע איתו שפוכת גדולה לתוך הנחל, ואז הנחל נהיה רדוד. אפשר לעבור בו. אפשר למתוח חבל ואז לעבור עד איזה גובה ברכיים, ובכל זאת להצליח לעבור למרות הזרימה. מישהו פה פעם, מעבורת, מעולה, מעברות הירדן. מישהו פה פעם עשה קייקים, איך קוראים לקייקים האלה שכולם אוהבים? כן, נראה לי כפר בלום, יכול להיות? יש עוד אחד. הגושרים, מעולה. אז בגושרים אתה מתחיל בנחל שיוצא מעיון, נכון? ואז יש לך שם חיבור. חבר'ה, בבקשה. אז יש לך שם חיבור של נחל דן, בא לך משמאל, מכירים את זה? כן. ואז תמיד, אם אתה שנה שכונה, אז הקייק יושב, כי הנחל רדוד מדי. מכירים מה שאני אדבר עליו? כן. מעולה, זה דוגמה מעולה לאיך זה נחל, נחל דן, נשפך ל... נחל הירדן בשלב הקטן שלו, ומה הוא מביא איתו? הרבה סחף. ברגע שיש הרבה סחף, מה מתקבל נחל? רדוד. אם אני מותח איזה חבל כזה, אני יכול לתפוס אותו ולעבור במעברות הירדן במקום שהוא רדוד, לא יודע, גובה ברכיים, גובה חזה, תלוי כמה הוא מלא על גדותיו כל ימי קציר, או באמצע הקיץ יותר קל, אז אני יכול לעבור. זה כמובן לא קשרי. ולכן, אם אני רוצה להגיע מגלעד לדרך הים, הדרך שלי היא יורדת על בסיס... אם אני רוצה להגיע מאמן לשכם, אז אני יורד לאדם העיר אשר מצד צורטן, ושם חוצה. אם אני רוצה להגיע מאזור גלעד לאזור מגידו, דרך איפה אני אעבור? או שאני אעבור איפה שהיום המעבר, המעבר המלך עושה ליד... בית שען, או שמאיפה אני עובר, על בסיס הנחל המשמעותי. ומה הנחל המשמעותי? נחל בזק, שנשפך פה, הוא מביא שפוכת נורא משמעותית. שכחתי את השם של המקום הזה בערבית, אבל שם יש מעבורת, כי הנחל מספיק רדוד, בגלל הסחף. אני חוצה שם, הולך דרומה, ועכשיו איך אני אגיע, מה המשתנה המרכזי שלי כדי לבחור דרך נכונה? כמה שיותר נוחה, נכון? אמרו לנו בצבא, נווט טוב, נווט טוב זה נווט עצלן. אני לנעתי עובר פה בדרך, כן? שמובילה אותי לאן? לראשי הערים? אני ארצה לעבור כמה שיותר בין הערים וללכת כמה שיותר בעמקים. אתם רואים את העמק הזה שנמצא מולנו? אם ממשיכים בו ישר, מגיעים לעמק תבועות וכרם זיתים, עמק דותם, וממנו אפשר על בסיס נחל חדרה להתחבר לדרך הים. אז זאת דרך רוחב, דרך המלך, דרך הים, דרך הוואדי הזה ולאחריו בעמק. אני רוצה לשלוט על הדרך. תאמין שבגלל שהדרך הייתה חשובה,
הייתה לפן, היו, היה כאן עוד עמדות, כן? הרבה פעמים חיילי צה"ל הם יושבים על בסיס בריטי והוא השרת העותמנית. אז יכול להיות שכאן עמד איזה כל מצב הם, של לא יודע איזה ממלכת הצפו, ממלכת אשר, ותוכת הישמעאלים הבאה מגלעד, הם עוד לא ידעו את מי הם יפגשו בדרך. ואחריכן אנחנו יצאנו משם ברכוש גדול. אנחנו מפה יורדים למטה, נהגים חייבים להיות מקדימה, רק נהגים עולים על האוטו,